יאללה, בואי. מסכה, יש לך אולי בשביל הקטנה? בוקר טוב, טוקטוקי. איזה יפה. אני מלווה את טוקה כבר כמה שנים בטיפול פרטני כליצנית רפואית ומטפלת בדרמה. טיפלתי בטוקה אחרי ניתוח גב שלה, והיא הייתה צריכה לחזור לעמידה בעמידון בהדרגה. בתקופה הראשונה היא התנגדה והיה קשה לה, והיא הצליחה לעמוד רק כמה דקות. טוקה היא בת 5, יש לה מחלה של ניוון שרירים, אז היא מאוד מאוד חלשה בגוף ומאוד מוגבלת. ועכשיו היא חזרה מניתוח, והיא צריכה לעמוד בעמידון. אז אני חשבתי שאם אפשר יהיה ליצור איזשהו עמידון קטנטן לבובה הזאת, יהיה איזשהו מתג שהיא תוכל להוריד ולהעלות את הבובה בעצמה. לעשות לבובה את מה שבעצם היא עוברת. כן. ואז נוכל לשאול אותה גם דרך הבובה, אם נניח הבובה לא רוצה לעלות, אז למה היא לא רוצה? למה זה כואב לה? להגיע לדברים דרך הבובה. כן. קודם כל צריך שזה יהיה דומה לעמידון האמיתי, כדי שההזדהות תהיה במיטבה. תכירי, אלון, הוא הולך להכין לך צעצוע חדש. זה הבסיס, פה הפלטה שתישב, היא תישב על זה ככה, נכון? וזה יעשה בעצם את ההטייה הזאת. איזה יופי. מה שמדליק בפרויקט הזה זה בעצם לקחת את המוגבלות של הילד ולהכניס אותו לתוך עולם המשחקי, ובעצם לקדם כך את הילד, לעשות את הפעולות שדורשים ממנו. טוק טוקי, יש לי היום הפתעה בשבילך. היא אינדה עמידון זייק, עמידון זריר. היא ישר, איך שהיא ראתה אותו, היא ישר הבינה על מה מדובר. היא שמה את הבובה על העמידון, סגרה לה את הרצועה, והתחילה לשחק, להעלות אותה, להוריד אותה, להעלות אותה, להוריד אותה. אוקיי, אז אולי את תסגרי אותה. יופי, יותר חזק שלא תיפול. חלאס קוקי, קמן? פלא זה מקום פלאי בעיניי. כל הורה או מטפל או ילד שיש לו מוגבלות יכול לפנות אלינו מכל רחבי הארץ וגם מהעולם ולבקש מאיתנו לפתח לו מוצר בהתאמה אישית. העובדה שאני יכולתי לבוא עם רעיון שיכול לעזור לילדים, זה ממלא אותי מלא סיפוק והמון תחושה של משמעות בעבודה. אני פונה אליכם, הורים ומטפלים וילדים, כאשר אתם מזהים איזשהו קושי בתפקוד היומיומי של הילד שלכם, אתם זקוקים לאיזושהי התאמה טכנולוגית, הדלת שלנו פתוחה ואתם מוזמנים לבוא אלינו. טוק טוק, להתראות לך, שיהיה יום טוב.